25 וכבר נחשבת לחיית מרתונים ותיקה שהספיקה לעשות מסלול של 200 קילומטר ולא במצטבר באחד, וגם על הדרך להיות בעלה של חברה מצליחה מניו יורק. בוקר טוב, רשמות משם. בוקר טוב, חג שמח. איך עושים 200? זה ישר לוקח אותי לאוטובוסים ולקברה האמת ששואלים אותי איפה רץ בישראל 200 קילומטר? כן, ברצף. קרוב ל-39 שעות. וסליחה על השאלה, אוכל, מים, שינה, שירותים. אז תוך כדי המסלול באמת אוכל זה נורא חשוב. שורפים המון קלוריות תוך כדי המסלול וצריך להזין אותם חזרה. אז באמת מה שחשוב בריצות למרחקים ארוכים כאלה זה לתכנן נכון את האנרגיה לאורך המסע הארוך הזה. לעצור בדרך בתחנות רענון, לשתות. כמה אנשים יצאו למסע הזה וכמה סיימו? זו הייתה תחרות בינלאומית בסובב באמת. התחלנו 19 משתתפים, הגענו לקו הסיום רק 10, ביניהם אני ועוד אישה אחת אמריקאית. ואני זוכרת שהגענו ככה לקו הזינוק, ראיתי שאנחנו רק 19 רצים, אמרתי, מה, למה כל כך קצת, כאילו, מכל העולם? ואז כשהגעתי לקו הסיום הבנתי. שמה? תחזרי את זה? האמת שאני רשומה כרגע למרוץ של 100 מייל, 160 קילומטרים בקולורדו בלדוויל. שום דבר בשבילך, לא? זה בטח 30 שעות ריצה. 30, נכון, אבל זה בלדוויל קולורדו, שזה נחשב לאחד מרוצי האולטרות הקשים בעולם, בגלל שהאלטיטיוד, הגבהים של משהו כמו עד 14,000 פיט, זאת אומרת יש 40% פחות חמצן, וזה מסלול הררי במור. לא, רגע, למה? אני לא ספטר. הוא יושב שנים שהוא יושב על הכיסא. אני בניתי אידיאולוגיה מזה שספורט זה לא בריא. עכשיו, את עשתה הוכחה מוחלטת שאני צודק. האמת שזה מצחיק, אני מכירה כל כך הרבה אנשים שקרובות להם הברכיים ובכלל לא עושים ספורט, ואני דווקא טפו הברכיים בסדר. אבל כן, זה נכון, זה כל משהו אקסטרים וקיצוני, בסוף הוא לא ממש בריא, אני לא עושה את זה בשביל הבריאות, אבל אני כן משתדלת באמת אחרי מרוצים כאלה לנוח. אז למשל אחרי המרוץ של 200 קילומטרים, גם פיזית וגם נפשית, לקח לי שנה שלמה להתאושש, עד שחזרתי להתחרות, כמו אולימפיאדה בערך, לדעתי. לדעתי, אני תסתכל עליי כל פעם מחייכת, האנדרופינים הם עוד רצים למה. זה לא נרגע הסיפור. תגידי רגע, באיזה גיל את רצה את עושה את הדברים הגדולים מאוד האלה? אז אני כבר רצה 9 שנים. בגיל 9 התחלתי בעצם את המרתון הראשון שלי בירושלים, ומאז פשוט ממש נדלקתי על הספורט הזה. זה מי שרץ מרתון, בצופים שלכם יודע איזה אווירה כיפית. איפה כבר עשית מרתונים? עשיתי בירושלים, באילת, בתל אביב, בטבריה. כרגע אני גרה בניו יורק ואני גם על הקו ניו יורק ישראל, אז אני ככה משתדלת עכשיו יותר להתמקד במרוצי שטח בארצות הברית. עכשיו, אנחנו קטנים עלייך, נכון? בגלל שכבר ישבת בתוכנית הבוקר בניו יורק. כן, יש קצת יותר צופים מאשר... האמת שזו תוכנית ארצית, בניו יורק סך הכל זה נראה לי מקביל בכמות הצופים, ואגב אני מאוד אוהבת את התוכנית שלכם. בצדק. אבל לקחת את הריצה... אני יוצאת לך לסיבוב מסביב בבלוק, לא שזה מאיים עליי. לקחת את המקום הזה של הריצה הרבה יותר רחוק, והכנסת את זה להרבה מאוד, כלומר, את אומרת, זה בעצם הכוח רצון מקביל לכל כך הרבה דברים שאנחנו רוצים להשיג בחיים. רוצים ספר. נכון מאוד. הספר נקרא Ultra Success, 12 Steps to Power Performance, 12 צעדים להצלחה. והספר הזה בעצם הוא ממחיש את כל המתודולוגיה הזאת של איך לקחת עקרונות של ריצה למרחקים ארוכים באולטרה מרתון ולהשליך אותם ליעדים ארוכי טווח. שזה יכול להיות מאהבה ועד עסקים. בדיוק. בעצם הבנתי שיש איזשהם כלים מסוימים ושלבים מסוימים שאנחנו עוברים בדרך להצליח במטרות אולטרה, במטרות גדולות. שזה מאוד פסיכולוגי ומנטלי ונפשי. אז התוכנית הזאת בנויה על חלק א', שזה בעצם צעדים 1 עד 6 שעוסקים בנושא של ניהול עצמי ותכנון
הצבת יעדים, והחלק השני הוא עוסק באקזקיושן, בהוצאה לפועל וביכולות של מנהיגות ומנהיגות אישית. אז בת 25? 26. מה תעשי שתהיי גדולה, אם את כל זה הספקת לעשות עד עכשיו? השמיים הם הגבול. לחברה בישראל קראתי רקיע, כי באמת האמנתי שהשמיים הם הגבול. בעצם מה שאתה מסמן לעצמך זה מה שאתה... טוב, יש לי שאלה. כן. השאלה זה אשמורת. בואי נדבר עליו רגע. אתה רוצה לדבר על חיי ההורים? זה לא, אני שואל, כמה אחרת יכולה לקחת על הסיפור הזה? אני לקחת אחרת על הסיפור. האמת שאני חייבת לציין, אבא שלי נפטר כשאני הייתי תינוקת, הייתי סך הכל בת שנתיים, אחותי הייתה בת שנה, ואח שלי היה בן 4, ואני חושבת שהוא רצה להוריש לנו שמות מיוחדים, ככה to pursue. אז כן, זה שם... לא, אבל לקחת את זה יפה יפה, את המיוחדת, לקחת יפה יפה, יש לי עופר שלח, שעושה מרתונים, יש מרוץ בדרום אפריקה, מרוץ שטח של קרוב ל-90 קילומטר, ואז נחלתי על מטר, תגיד, כמה דפוק אפשר להיות לרוץ 90 קילומטר, ואז אני קורא את התחקיר של הזמן, מה זה 90 קילומטר? הבן אדם הוא מתבייש. זה מה שאתה מסוגל לעשות, היא רצה 200 אני קילומטר. לא מזלזלת בשום מרחק, ואגב, דווקא המרוץ הראשון שלי של 10 קילומטרים, בעיניי היה נקודת שיא, חשבתי שאני בעננים אחרי ריצה של 10 קילומטרים, כל מרחק הוא מכובד, ולא צריך להגזים הייתה כזה נקודת שבירה, לא? אוי, המון, כן. בגלל זה אני גם חושבת שאני אוהבת להשתתף במרוצים האלה, בגלל המסע הזה שאני עוברת בעצם להכיר את עצמי בנקודות הכי קשות שלי, ואיך אני מתרוממת משם. טוב, בסדר. אני מודה שיצאתי קצת מדוקים בזה. וואו. סליחה, הוא שם את זה לכל סליחה שאנחנו חושבים שאת ילדה, וזה הכל יחסי. משהו. ילדה מדהימה. כל הכבוד. תמשיכי.